טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל, בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. בואו, נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב. הבטיחו שתשמרו על רקפת וכלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. המפלצות החמודות שלי, כתבה ריקי זקן. ראיתי היום שתי מפלצות לבדן רצות בין הפרחים בשדות. שתי מפלצות חמודות, האחת לבשה ורוד, השנייה לבשה סגול. רצות לצד ימין, רצות לצד שמאל. הן רוצות להיפגש באמצע השביל, ואינן מצליחות. באמצע השביל יושב שם אני, צופה מן הצד, ממתין אולי, הן יצליחו לבד. אך מי שפגש פעם מפלצת, כבר יודע טוב, מפלצות לא יודעות לחשוב. ריחמתי על המסכנות, הרי לא כל יום פוגשים במפלצת אמיתית, מפלצת המנסה להיות ידידותי. ואותי תמיד הזהירו, אמרו לא לסמוך על המפלצות, אמרו זאת מפני שהן חסרות רגשות. בזהירות התקרבתי
ביקשתי מהן לעצור. הסברתי, זה מה שעושים כאשר רואים בור. המפלצות החמודות קפצו לבור בכל זאת, מפני שזוהי דרכן של מפלצות כמובן, לרוץ לשם, לרוץ לכאן. אז התחפשתי למפלצת ירוקה, רצתי ימינה, רצתי שמאלה. באמצע חיכה לי הפרפר. המפלצות החמודות שלי, פעם ראשונה הן רואות פרפר. יפה תואר. וכל אשר ביקש הפרפר זה לשוב לביתו ולהיות מאושר. עצרתי ליד פרפר, בשקט התיישבתי. המפלצות אשר חשבו שאני מפלטת כמותן ישבו לידי כאן. ישבנו לנו שלוש מפלצות בין הפרחים בשדות. מעלינו שר פרפר בגאווה שירים על אהבה. אני אוהב אותך, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך סתם ככה, בלי סיבה מאוד מיוחדת. אני אוהב אותך כי יש לך חיוך כזה יפה. אני אוהב שאתה מתקרב, שואל מה שלומי. בגלל השלום הזה שלך אני אוהב אותך. סתם ככה, בלי סיבה מאוד מיוחדת. סיפרת שבלבך זורחת לה שמש. אמרת מין שמש קטנה מנומשת. סיפרת שגם אתה אותי אוהב. סתם ככה, בלי סיבה מאוד מיוחדת. נצחק בשדות, כתבה ריקי זקן. אומרים שהדמעות את כל העצב משחררות. תבכה את דמעותיך בין ידיי, אני אוסף. אני משאיר כאן לך, מאחורי הדלת שלך, מכתב, פתח אותו, עכשיו. ציירתי לך ציור של שני ילדים, רוקדים על אב.
כדי לשמח אותך. אעשה כל מה שאוכל. אכין לך מרק בריאות, בלי בצל. אעשה כל מה שאוכל, כדי שיהיה לך קל. אצור כתר ואניח על ראשך, כדי לראות את חיוכך. כשתסיים לבכות, נלך אל השדות. נפריח את דימותיך אשר שמרתי בין ידיי. הן יהפכו לציפורים עפות מחייכות עד בלי די. נצחק בשדות כאשר תסיים לבכות. פזמון לשעון, כתבה ריקי זקן. מה עולה לך בדמיון כאשר אתה חושב על השעון? עומד ליד כל חלון, בכל בית, שר לו פזמון. טיק טק טו, טיק טק טו, תזדרזו, תמהרו. טיק טק טו, טיק טק טו, נו קדימה, נו. מה עולה לך בדמיון כאשר אתה חושב על השעון? האם על הזמן בו צריך ללכת לישון? האם אתה חושב איך כל היום הוא מסתובב? האם את השעה אתה אוהב? מה עולה לך בדמיון כאשר אתה חושב על השעון? טיק טק טו, טיק טק טו. שביל סודי, כתבה ריקי זקן. בשדה רחב של תירס יש שביל מיוחד. הפרות צעדו שם וגילו אותו לבד. השביל הפך סודי לפרות בלבד, והפרות לא גילו לאף אחד שיש שם שביל מיוחד. בלילות יוצאות הפרות, שקטות וצועדות בשדה רחב של תירס. בשביל סודי שאף אחד מלבדן איננו מכיר. לילה אחד, אחת הפרות טעתה. לילה אחד,
על דלת ביתי, נקישות פרה. פתחתי, שלום אמרתי לפרה, שאלתי מה קרה, והיא סיפרה. הפרה חיכה עכשיו, לקחה אותי איתה, לשדה טירס, רחב. חיפשנו יחד את השביל הסודי, בדרך הפכנו לחברים טובים. ככל שהתקרבנו, שמענו שירים מתוך השיחים. אלו קולותיהם של התירסים המזמרים. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. שרנו גם אנו, הפרה ואני. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. הפרות כולן שמעו אותנו ואנחנו אותן. ומאז, בכל יום, אני צועדת איתן. בשדה רחב של תירס, בשביל סודי. ואם במקרה, תגיעו גם אתם לשדה תירס רחב. תצעדו בשקט רב. כדי שתוכלו לשמוע את התירסים מזמרים. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. ותמצאו את הפרות ואותי. בין הפרחים, כתבה ריקי זקן. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. יצרת מטוס, ראה איך הוא אף, שאלת האם גם אני רוצה לנסות? תעיף אותו, זה ישמח אותך. הצחוק שלך מדגדג באוזניים, חופן חופניים, ממלא אהבה. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. נצא יד ביד לפגוש את השמש. נרוץ בין הפרחים, נעיף מטוסים. ונהיה שמחים, כי אנחנו אוהבים.
שדה של תפוחי אדמה, כתבה ריקי זקן. זה היה יום קסום, השמש נצצה בשמיים, ולכולם זרחה השמחה בעיניים. אני ויונתן יצאנו לטיול של בין ארבעים. צעדנו בשניים, נתנו ידיים, השמש ליוותה אותנו בעצלתיים. צעדנו בקו ישר, עד שהגענו לפינה, הגענו לפנייה. הגענו לשדה של תפוחי אדמה. אני ויונתן עמדנו ממול, בלענו מילים. זאת פעם שמינית שלנו כאן, ובכל פעם מחדש אנחנו מתפעלים. מהריח המתוק, עצף, בין העלים. ובכל פעם השמיים מכאן נראים יותר גדולים, והעננים יותר קרובים. אני ויונתן כל פעם מחדש כאן נהנים. לראות את תפוחי האדמה הקטנים באדמה חבויים. והאדמה נותנת להם כל מה שהם צריכים, והם גדלים. אני ויונתן כל פעם מחדש כאן מתפעלים. יונתן ואני רצינו להגיע אל הצד השני. רצנו עם הרוח מבלי להסס. רצינו לחצות את השדה. להביט איך נראה השדה מן הצד השני. איך נראה השדה בעיני הברושים. מכאן הם נראים מאוד רחוקים. אני ויונתן רצנו ללא הרף. הרגשנו כמו שני פרפרים בשדה. כמו חגבים דילגנו, עד לברושים הגענו. נגענו, ליטפנו, בין גזעים עמדנו. בשקט בין ברושים, לא רוצים להפריע לתפוחי האדמה המנמנמים. הברושים עומדים תמירים ללא מילים, את השקט מפברים. השקט הזה, הרגשנו איך הוא מביא אהבה נקייה וטובה לכל הסביבה. אני ויונתן עמדנו כאן צמודים לברושים, לשקט נסחפים. על שדה של תפוחי אדמה מביטים. ואם עבר כאן זבוב, שמענו. ואם חלפה נמלה, ידענו. וכאשר העננים הגיעו, את השמש מעט הסתירו. צעקנו תודה, ותודה חברה אלינו בהד חזק. ורצנו חזרה, כי הבטחנו שנגיע
לפני השקיעה. נפרדנו בנשיקות לרוב, ניפגש שוב בקרוב. מול הים, כתבה ריקי זקן. רציתי לכתוב על היום שלי שם, יום אחד שישבתי מול הים. השקט סער, הגלים נגנו, יחד הפלגנו על דמיוני. זה היה יום בו השמש עמדה במרכז השמיים. חמה ולוהטת, את כולם מסנברת. כולם בורחים, אני בוחר לשבת. להפליג עם השמש בשקט. באותו יום אחד, באותו רגע מיוחד, החליטה פרה ועבורה. עצרה. לידי התיישבה. ישבנו מול הים, אני ופרה. השקט סער. הגלים נגנו, יחד הפלגנו, על דמיוני. ובאותו יום אחד, באותו רגע מיוחד, עבר לו חתול נחמד. עצר, ראה את הפרה, אותי גם ראה, והתיישב. אני... ופרה שעברה וחתול נחמד ביום מיוחד. רק ישבנו מול הים. והיה יום בו השמש עמדה במרכז השמיים. חמה ולוהטת, את כולם מסנברת. ישבנו אנו, ומילה לא אמרנו. רציתי לכתוב על היום שלי שם. איך הוא היה מושלם. Thank you.